הניצחון היא החטוף האחרון! תמונת הניצחון היא החטוף האחרון! תמונת הניצחון היא החטוף האחרון! תמונת הניצחון היא החטוף האחרון! עכשיו! לא ימין, לא שמאל, החטופים מעל ואנחנו ממתינים לו, בחצי שעה הקרובה, אנחנו נראה אותו סוף סוף. אני לא יודעת אם אתה שומע שהמחיאות כפיים בכיכר החטופים שאתה אומר שהוא כבר בעידן הצלחה גדול, ואני מניחה שחיוך גדול מאוד על פניך, לא ראינו לך בחיים שנתיים. חיוך גדול, אושר גדול, אנחנו נרגשים. אנחנו קוראים בפעימה הראשונה הייתה היערכות מיוחדת לעניין הזה, כולל אמבולנס בשיירה של הצלב האדום. נחכה ונראה באמת, קח זמן עד שעמיתי פה ידווחו על... 7 חטופים בידי הצלב האדום, מתן ארז, גלי וזיבי ברמן, אלון מואל, איתן מור. סרטו של דוד קוניו והיא בעצמה פדוית שבי, היא וביתה אמיליה שהשתחררו בעסקה הראשונה. אז אני ברשימה של השחרור הנוכחי, אבל גם הוא יגיע הביתה. וחוזרים לתמונה הזאת בח'אן יונס, שרואים הרבה מאוד אנשים נערכים שם, כאשר ההערכה היא שההתכנסות הזאת נועדה לקבל. ככה אחרי כל הדיווחים, בסוף סוף קצת אפשר לנשום פה על רווחה. אנחנו נמצאים כאן עם איתי, חבר ילדות של מתן, אתם גדלתם ביחד, ואתה בין האנשים Keep my feet close to the ground. Are you proud of me tonight? Dream